היי לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי, תודה שחזרתם לצפות בי. היום אני עושה לכם סרטון בויפרנד טאג, זה הבויפרנד שלי, בעלי, נאטי שלי. מי? בויפרנד טאג, לא? לא טאג. אז מה שקורה עכשיו, נאטי טאג בויפרנד הולך לאפר אותי ואתם הולכים לצפות בזוועות האלה. סתם לא, האמת שהוא די טוב באיפור, אז טוב, בואו נראה. הוא עכשיו מחפש ככה במה להתחיל להפר אותי ונראה לי שהוא הולך על צלליות, כן? ככה מתחילים איפור בימינו? לא, אני צריך את הרקע של הפנים. את הרקע, הרקע של הפנים. אבל איפה זה? הרקע של הפנים. מה זה? תגלה. אז לי בעצם אסור להגיד לו שום דבר, הוא ככה בוחר לבד דברים מתוך המגירה. כמו זה אפשר לראות, כן? הלאה. איפה הרצפה של הפנים? מה שמים בתור בסיס לאיפור? אתה לא רואה את הסרטונים שלי? למי אני עושה את הסרטונים האלה? פריימר. מה זה? תסביר להם. זה רקע לפנים. רקע לפנים. שהכל יתפס, כי אם זה לא יתפס, זה איפור. שהכל נהיה בדברו. זה לא אותו דבר. טוב, עכשיו אני צריך את המייקאפ, איך שקוראים לזה מייקאפ. נכון, יפה, מייקאפ. איפה יש לנו מייקאפ? טוב, אז סוף סוף הוא מצא מייקאפ. מייקאפ? זה טרומץ של סופר בלנדבל פאונדיישן. זה לא של אוריאל, זה של סופר בלנד פאונדיישן, כן. זה של אוריאל, כן. מה, מפה? מזה ישר? אוקיי. מה אני צריך לשים פה? איפה שאתה רוצה, אני לא מתערב. ראיתי את המסע את זה פעם. חמודה, לא לזוז לי יותר מדי. אה, זה פה. קצת בשפם הזה, איזה שפם. זהו. יש כזה גם. נכון. מה? לא. מה אתה צריך? מה שמים אחרי המייקאפ? קונסילר. כן? כן. גדול. ראיתי קונסילר. איפה? אנחנו ניתן לו לחפש, ניתן לו לעבוד. קונסילר. איך מוציאים מזה חומר? לא. יפה, יפה, יש עתיד. טוב, אז קונסילר שמים פה בכאלה. נראה כמו חתול. יאו. טוב, עכשיו אנחנו נטשטש את הכל. תכלס, הם לא יודעים שאני מאפר אותך כל יום, זה... כל בוקר. וואי, התעייפתי. איך אתם יכולות לסבול את זה כל יום? כדי להיות יפה, צריך לסבול ולטשטש. אבל למה אתה מחליף? למה להרביט? עכשיו צריך קונטור והיילייט. זה הצליל. עכשיו צלילה. צלילה. פעם ראיתם כזה קונטור, פעם ראיתם כזה קונטור. הוא עושה לי קונטור בתוך השערות. תראה, זה המסגרת של הפנים וזה. נכון, חיים שלי, איך הוא יודע הכל. זהו, נשאיר את זה ככה. ככה אני הולכת? זה לא. אז זה היה האיפור שלנו. לא, לא, לא. עכשיו הוא מבין. אני מבין כמה קשה אנחנו עובדות כל בוקר. זה לא מטשטש. איפה זאת שהייתה מקודם?
חברים, לתורים חייגו. אל תחייגו, לא. אם אתם רוצות מכות בפנים, אז תחייגו. שפתיים. אני חושב, הוא יודע לקרוא באנגלית, אחרת זה היה... נו, תמצא משהו לגבות. אין. אין? כל האיפור שיש לי. אז פעם באה שאני קונה משהו לגבות, אני אשמח שתזכור את זה שאין לי משהו לגבות. יו, כמה חומר הוא לוקח, אתם לא מאמינות. מתה מפחד עכשיו. אומייגאד. אומייגאד. לא לדבר. אמנות הגיבוי. מקווה שתזכור את המראות האלה שאתה רואה עכשיו, ואז תעריך את זה שאני מתאפרת בשבילך כל יום. טוב, עכשיו מה בעצם נשאר לנו לעשות? עכשיו נצבע לך את הפנים, את העיניים. זה הפלטה? כן. זה הפלטה שבחרתי. של קארלי בייבל. לא פחות ולא יותר. אני וקארלי. כן, איך? היא אמרה לי. אוקיי. זה לא קצת גדול לאזור של העיניים? זאת אומרת טיפ. טיפ קטן. אז נזרום על זה. אוקיי. אז אתה הולך היום על לוק ורד ככה? כן, מה זה יפה. הבנתי. האמת שכן, אני גם אוהבת ורוד. יש לך עוד אחת? כן, יש לי עוד אחת. נראה כמו פנס. חיים שלי, איך הוא יודע? מה זה, נקודה טוב? לא יודע, ראיתי את זה הרבה. לא נורא, תסתדרי עם זה. אוקיי. למטה אנחנו צריכים משהו, בוא נראה... מה שאתה מרגיש, מה אתה, זה היצירת אומנות שלך, אני ככה, רק המודליסטי. אני אקח כזה. למה אני מרגישה שאתה שם לי את זה באזור ששם בכלל לא אמורות להיות אצלה להיות בחיים לעולם? עכשיו כן. בנות, אני, רגע, חייבת לעצור הכל. מדהים. הוא שם לי שימר, שימר, פה. זה לא שימר. זה שימר. זה שימר. שימר. זה שימר, נכון? זה שימר. כבוד. את שימר להבהיר את העניין. להבהיר בעין? להבהיר. אופו, איזה גלוב. תרים את השיער אחורה. שן נורא לעבוד איתך. עכשיו רואים אותי מהחלל? החלל החיצון. אוקיי. הוא חושב שהוא מנרלט אותי, כאילו. וזה גם פה. רואה? Let's bronze. Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized by the sound. מה חסר לך אצלי? החיים שלך לא אדומות מספיק. החיים שלי לא אדומות מספיק. זה נראה אדום. אוקיי. זה נראה אדום מספיק? לא באמת, יש פה טריק כאילו? לא. זה יפתח לבד. אתה תחשוב שאני מסמיקה כי אני לידך. סלים איילייק. הוא הולך לעשות לי איילנר, בואו, רגע. רגע, שכחתי את הטריק. אתה בטוח בזה? כן, סגרי את העיניים. אוקיי.
רגע, רגע, יש עוד אחד. עכשיו אנחנו שומעים לריסים. לריסים, איך זה נקרא? ריסר. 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 מסקרה, אוקיי. למה מסקרה? לעצום עיניים? לא, אוי. למה את זזה? תחי את העיניים קצת. אז יש לנו מסקרה, אהבתי גם את הטקסטורה הזאת, זה נורא מיוחד. איך מוחקים את זה? אומייגאד. הנה, זה נעלם קצת. פעם קיבלתם מכות מספוגית, כי אני כן, עכשיו, נגיד, מה נשאר לנו לעשות? יש לנו עיניים, יש לנו גבות, יש לנו פנים. שפתיים. שפתיים? אז על איזה עולם אתה הולך, איזה צבע, מה אתה אוהב? אני לא אוהב, אני אבחר. איזה צבע אתה אוהב שאני שמה? אני מסתכל על קונטור ושבע לא יודעים. איישה נוד רוז ליפ גלוס. אוקיי. מתאים לצללית ששמתי לך למעלה. כן, ורוד וורוד זה האופנה החדשה למי שלא... תעשי כזה עם נועה. מאפר אמיתי משתמש בידיים, רק אומרת. עכשיו, נשים תחום. מה נשים? תחום, נו. איך נשים? תחום. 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 אחרי האודם שמים תחום. איך אני נראית, אני לא מאמינה שאני נותנת לך לעשות את זה. טוב, אז זה הלוק הסופי שבא לי לעתיד, יצר לי. ואנחנו מקווים שנהנתם מהסרטון הזה. אם אהבתם אותו, אל תשכחו לשאיר לנו לייק ולהירשם לערוץ בתמונה שלי. שתופיע כאן או כאן, ובכפתור למטה. היה לי כיף, וניפגש. לא, רגע. תודה שצפיתם בנו וניפגש בסרטון הבא. ביי. תהייתי. נשיקה. עכשיו לי.